אנחנו נקרא השבוע את קניית מערת המכפלה על ידי אברהם אבינו. מה שמוזכר בפרשה מודגש כמה וכמה פעמים שאברהם קונה את המערה מבני חת, מעפרון מלצוך הארכיתי. כך זה כתוב גם כאן בפרשה, כדומה לי 8 פעמים, ובתורה אחר כך בהמשך עוד כמה פעמים. כשקברו את אברהם, כשקברו את יעקב, תמיד מוזכר שזה קנו אותה מבני חת. למה זה כל כך משמעותי? מכיוון שבני חת היו המקולקלים שבבני כנען. מה פירוש המקולקלים? הרי עשיו לוקח את הדר בצבעון החיתי, וממנה נולד אליפז ועמלק. זאת אומרת, זה השורף של עמלק. כשעשיו לוקח את החיתית הזאת, אז אומרת רבקה, קצתי בחיי מפני בנות חטא כאלה, בנות הארץ. אם יעקב גם ייקח ככה, למה לי חיים? זה ביטוי חריף. ורש"י אומר, למה? כי כל מעשיהם לכעס ולעצבון. כל מה שהם עושות זה לעצבן. זה העניין שלהם בחיים. זה בני חטא. הכי מקולקלים בבני כנען. ואברהם מצליח בחוכמה, בפיקחות, גם עם המקולקלים האלה, לחלץ מתוכם את הקדושה שנקראת מערת המכפלה. זה גאונות. להיות חכם עם צדיקים זה קל. גם להיות חכם עם בינונים זה אפשר, אבל עם רשעים כאלה, להוציא מהם משפט, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, זה הגדולה של אברהם. שאפילו עובדי עבודה זרה פחותים כאלה מצליחים לראות את האור של אברהם אבינו. אולי נזכה גם כן שראו גויים צדקך וכל מלאכים כבודך, אמן ואמן.